בין חתולים לא מנומסים אנחנו נכנסים, בין ארגזי החול לבין צמח החרול אנחנו מנסים להישאר שבויים, להישאר דרוכים. עם הכדור בקנה אין מקום לפרחים, אז תרימו פה לחיים כי כולנו פה אחים, נלחמים לא מוותרים לא מרימים ידיים, שמים את המחלוקות בצד לא נחים עדיין, כולם בשביל אחד ומחזירים אותם לבית. בין הדר פיצוצים לבין כדורים טועים קוראים ניסים, בין תיאור שטח לבין סריקת מטר אנחנו מנצחים את האויב שבחוץ, את האויב שבפנים, בעוצמה של אחדות את עזה מאירים, אז תרימו פה לחיים כי